והדיסוננס המטורף הזה בין אתמול להיום הוא כל כך קיצוני. תמיד זה קיצוני, כי תמיד זה נמצא שם, הזיכרונות, הרגשות, המצבי רוח הם כל כך קיצוניים. ולהגיע לבמות האלה ולעשות את הסוויץ' הזה בראש, להיכנס לדמות של נסיכת השמש, זה מדהים בעיניי, זאת זכות בשבילי להיות על הבמות, זה עושה לי טוב, זה כל פעם מזכיר לי מחדש כמה החיים האלה קיצוניים ולא צפויים, ואיך הם ממשיכים הלאה, כאילו זה אתמול היה מטורף, שעברו שנתיים מאז ששוחררתי הביתה, ומה עברתי בשנתיים האלה, זה טירוף. אז קודם כל רציתי להגיד תודה לכל מי שתומך ומפרגן, לכל מי שמגיע, זאת זכות גדולה בשביל להיות על הבמות האלה. זה כיף לי, זה ריפוי בשבילי, זה מדהים בעיניי. ואני ממליצה לכם להגיע להצגות האלה.